הכנסת צבי סוכות, הציונות הדתית. תודה רבה לך. תודה רבה. טוב, אנחנו עכשיו לנושא אחר לגמרי, לחקיקה שעשויה להוביל למציאות טובה יותר, לפחות עבור הכלבים. היום מתקיים בוועדת החינוך דיון בנושא הרבייה ומחירה של כלבים ללא היתר, כדי להרחיב ולהבין מה בעצם אומר החוק. אנחנו רוצים לשוחח עם עורך הדין ארז וול, היועץ המשפטי של תנו לחיות לחיות, העמותה שמנהלת את המאבק שמאחורי החוק הזה. שלום, בוקר טוב ואייל. ארז. בוקר טוב. ארז וול, בוא ספר לנו באמת מה עומד מאחורי הצעת החוק הזו, כמה אתם מקבלים תמיכה של קואליציה, של אופוזיציה, בנושא שלכאורה צריך להיות עליו קונצנזוס, בעלי החיים. נכון, אני חושב שגם יש פה סוג של קונצנזוס בין הקואליציה לאופוזיציה בהקשר הזה. אנחנו בעצם מדברים פה על חוק שנועד להגביל במידה רבה את הסחר בכלבים, שזו תעשייה שהיא תעשייה נוראית בפני עצמה, גם מבחינת תנאי החזקה של הכלבים ובעיקר של הכלבות שמשמשות כמכונות הרבה, וגם בגלל כמויות הכלבים חסרי הבעלים שיש בישראל, גם הנטישות הרבות שיש, גם הכלבים שמומתים מדי שנה, אלפי כלבים מומתים מדי שנה בישראל על ידי הרשויות, אם זה בירי של חצי רעל, בירי חי, בעמתות בזריקות רעל בכלביות הרשותיות, וגם, אגב, זה משהו חוקי? וגם בארגונים שונים. ארז, זה משהו חוקי? כן. אוקיי. עכשיו, אוקיי, מה בעצם אותה הצעת חוק אמורה להסדיר בכל התחום הזה שאתה... אז ההצעה אמורה להסדיר את זה שארבעה של כלבים תצומצם, ואנחנו מקווים, ושהיא תעשה באופן מוסדר, ואך ורק למי שקיבל היתר, אך ורק לטעמים שקבועים בחוק. מבחינתנו היינו שמחים שלא יהיו טעמים כאלה בכלל, אבל זה כן יאפשר את הסחר של כלבים לצורכי מערכת הביטחון, של כלבי שירות, ושל כלבים שהם כלבים רשומים עם תעודות. לא דבר שאנחנו אוהבים כשלעצמנו, אבל כן איזושהי פשרה שהגיעו אליה, ולכן כל גידול כזה יצטרך להיות מוסדר, יצטרך לעמוד בתנאים גם של היתר, גם של סטנדרטים כאלו ואחרים, של החזקה, של מטען גנטי, כי יש כלבים שבעצם הקיום שלהם הם סובלים, מכיוון שהמניפולציות הגנטיות שעשו עליהם, כלבים פחוסי האף, הם דוגמה טובה לזה. כן. בולדוגים, אנגלים. ארז, רק תן לי להבין, כשאתה מדבר על החוק הזה, מדובר באנשים פרטיים או בגופים שהמטרות שלהם זה לעשות ביזנס ורווח מהסיפור הזה של בעלי חיים? כלומר, איך תחוף את זה אם מדובר כלפי בן אדם פרטי שמגדל כלבים, אתה אפילו לא יודע מה הוא עושה איתם? אז קודם כל, זאת אכן בעיה שקיימת כבר היום, ובאמת החוק הזה אמור להתמודד איתה במידה רבה, מכיוון שהוא יזיז את נקודת המוצא שלפיה מי שמוכר כלב או מרביע כלב עושה את זה בניגוד לחוק, אלא אם יש לו היתר. ולכן, במקרים שכיום אני יכול להגיד על אנשים בשכונה שנראה לי שהם, ונראה לי שזה בניגוד לחוק, קשה לי מאוד להגיד את זה, כי אם אני לא יודע איך קוראים לבן אדם, או אני לא יודע אם הכלב רשום, אז באמת נקודת המוצא של מה שאני צריך להוכיח פה היא נקודת מוצא הרבה יותר מורכבת, וכאשר כן. הדרישה היא דרישת היתר מתחתחילה, אז זה מקל על העניין הזה. זה נכון, זה בעיה שקיימת כבר היום, יש קושי באכיפה, ובאמת ההצעה הזאת נועדה להקל את האכיפה, בין היתר. לשאלתך, מדובר, היתר יידרש לפי הנוסח הנוכחי גם להרבעה פרטית, גם לסחר פרטי, כלומר הסחר יהיה אסור בהיעדר היתר. זהו, אתה יודע, אתה מבין כמה שאפשר להסכים איתך שהחוק הזה נכון וראוי, ועושה איזשהו סדר כשאתה אומר אדם פרטי שישב יצטרך אישורים וכולי, כי נראה לי שכל השוק הזה של המחירת כלבים וגזעים מסוימים, וזה השוק שהוא גם נמצא באלפי דולרים, בעשרות אלפי דולרים, הוא סוג של שוק שחור. במידה רבה שוק שחור, ברמת המיסים, ברמת רישוי העסקים, מה שהצעת החוק הזאת תעשה, היא להעמיד את נקודת המוצא שהדבר הזה הוא אסור, גם מבחינת צער בעלי חיים. אני חושב בסופו של דבר, שרוב האנשים לא ירצו לקחת חלק בתעשייה שהיא תעשייה שהיא לא חוקית מהבסיס שלה. למי שירצו, אני ממליץ להם לאמץ מאלפי הכלבים שממתינים במתקני הרשויות המקומיות ובבתי המחסה, אבל מי שבכל זאת ירצה לקנות, יוכל לקנות באופן מוסדר. ובסוף, כן, אנחנו מקווים שהדבר הזה גם לגידול הפרטי, וכמובן שגם לבתי הגידול,
שהם באמת מסחרים, שגם הם יצטרכו יותר ספציפי בהקשר הזה, אלה דברים שיקבעו בהמשך בסטנדרטים בתקנות. אוקיי. אבל הם כן התייחסו לעניינים האלה בדיוק. עורך הדין ארז וול, היועץ המשפטי של תנו לחיות לחיות, תודה רבה לך על הדברים האלה, להתראות. תודה. זהו, אנחנו סיימנו את תוכניתנו הבוקר הזה, תודה רבה שהייתם איתנו, אנחנו רק נספר לכם על עוד הלוח השידורים שלנו בהמשך היום, בשעה 2, אזהרה מרכזית בשעה